בשם כולכם, על פטירתו של הראשון לציון, הרב הראשי לישראל לשעבר, אליהו בקשי דורון, זכר צדיק לברכה. הרב בקשי נפטר אמש ממחלת הקורונה. הוא היה סמל לסובלנות, לאהבת הבריות, לאהבת ישראל. אני זוכר את הפגישות שלנו בחום רב ובהערכה עצומה, כלפי הרב, כלפי אישיותו, כלפי מנהיגותו. בימים רגילים רבבות היו מלווים אותנו בדרכו האחרונה, אבל אלה אינם ימים רגילים. בני משפחתו ומוקיריו הקפידו הקפדה יתרה על ההנחיות בדבר ההלוויה, הלוויה מצומצמת. אני מודה להם על כך, אני שולח להם את תנחומיי. במאבק העולמי והלאומי, במלחמה בקורונה, אין הפוגה. מתנהל כאן קרב איתנים בין סיכויי ההצלחה לסכנת הכישלון. אני רוצה לשתף אתכם בנתון אחד, נתון אחד שממשלת דרום קוריאה פרסמה בימים האחרונים. היא פרסמה ש-91 בני אדם שהחלימו מן המחלה הובחנו שוב כחולים. אנחנו בודקים את הנתון הזה. אם הוא נכון, המציאות היא הרבה יותר מורכבת ממה שנוהגים לחשוב. כי יכול להיות שהחסינות מפני הנגיף איננה חסינות אוטומטית. יכול להיות שהנגיף יכול להתעורר מחדש ולחולל הידבקות במעגלים רחבים. ולכן כולנו מצווים להמשיך לנהוג במשנה זהירות. כולנו חייבים להימנע מהתרופפות המשמעת. התרופפות המשמעת זה דבר אנושי, זה דבר טבעי, אבל במלחמה בקורונה אין ברירה. ואני חייב להגיד לכם שיש לנו הצלחות בולטות במלחמה הזאת. ישראל מדורגת בצמרת המדינות הבטוחות בעולם, בכל המדדים יחסית לגודל האוכלוסייה. אני אתן לכם דוגמה אחת. לפני כמה שבועות, בנקודת השיא, עמדנו על 22% של גידול יומי בשיעור הנדבקים. היום אנחנו עומדים על 4%. קצב ההידבקות במגמת שיפור מתמדת, והוא נמוך יחסית ביחס לרוב מדינות העולם. כך גם שיעור התמותה, שיעור החולים הקשים, שיעור המונשמים. לכל מי שנזקק לכך יש מכונת הנשמה, כך גם מספר הבדיקות היחסי שלנו ביחס לאוכלוסייה. אבל אם אנחנו ניסוג לפני הזמן מצעדים חיוניים שעדיין נדרשים, אנחנו עלולים לשלם מחיר כבד מאוד בחיי אדם. ישנם גם מוקדי התפרצות של הקורונה שאנחנו נותנים להם טיפול מיוחד. אני מדבר על שכונות מסוימות בערי ישראל שהטלנו עליהם מגבלות כניסה ויציאה. כמו כן, תשומת הלב שלנו ממוקדת בבתי האבות, בדיור המוגן של האוכלוסייה המבוגרת. אני רוצה שתדעו שבכל רחבי אירופה ובארצות הברית בתי האבות הפכו שם לאתגר מרכזי. בצרפת נפטרו עד כה כ-5,000 בני אדם בבתי האבות. זה מספר מזעזע, וליבנו איתם ועם כל אזרחי צרפת. למרות שאצלנו מספר הנפטרים בבתי האבות קטן בהרבה, 40 נפש, אנחנו דואבים עמוקות על מותו של כל אדם, ואנחנו נאבקים על הורדת המספרים הללו ככל האפשר. לכן, בעצה אחת עם שר הבריאות ועם מנכ״ל משרד הבריאות, מיניתי את פרופסור רוני גמזו, מנכ״ל בית החולים איכילוב והמנכ״ל לשעבר של משרד הבריאות, לאחראי על הטיפול בבתי האבות. פרופסור גמזו יציג בפניי ובפני צוות השרים עד סוף השבוע תוכנית מפורטת לטיפול מקיף בבתי האבות. זה כולל נהלים, הוצאה לבידוד, הצטיידות, כוח אדם וכו' וכו'. עוד תחומים רבים רלוונטיים. מוקד נוסף שטיפלנו בו הוא נתב"ג. אתם יודעים שהישראלים רוצים לחזור, הם רוצים לחזור ארצה והם יודעים למה. ואנחנו מאפשרים להם ואנחנו מסייעים להם לחזור ארצה, כולל שליחת מטוסים מיוחדים. אבל רבים מהחוזרים מגיעים ממקומות שנגועים קשות בקורונה, שזה כמעט כל העולם. ולכן אישרתי בממשלה נוהל ברור וחד משמעי שמבוצע עכשיו בקפדנות. כל מי שמגיע ארצה בטיסה מועבר מיד לבידוד במלונית.
אזרחי ישראל היקרים, היכולת שלנו להגיב במהירות ובגמישות על אתגר הקורונה מעוררת הערכה במדינות רבות. ישראל בהרבה דברים הפכה למודל, וחלק מהדברים אנחנו גם לומדים ממדינות אחרות. אבל חלק גדול מהמדינות, עושות את הצעדים הדרושים באיחור, ועל כך הן משלמות מחיר יקר מאוד בחיי אדם. המלחמה בקורונה היא מאבק דינמי, ואנחנו מתעדכנים ולפעמים גם מתקנים את עצמנו תוך כדי תנועה. באותה נשימה אני מוסיף שלא כל בעיה חדשה היא מחדל. אנחנו מטפלים בבעיות טוב יותר מרוב מדינות העולם. במדינה דמוקרטית מותר וצריך לבקר, אבל יש גם הרבה קריאות שבר מוגזמות. אנחנו פועלים כל הזמן, אנחנו מתקנים כל הזמן. וגם אני בוחן את עצמי בלא הרף, ואני מתקן. בליל הסדר היה איתי ועם רעייתי בבית בננו אבנר. אבנר נמצא פה כל יום שעות רבות. הוא ישן מטרים ספורים מכאן, בדירה צמודה שנמצאת בתוך המתחם המאובטח של בית ראש הממשלה. ואף על פי כן, אני יודע שהתעוררה ביקורת בציבור. מבחינתי, ראוי היה להחמיר גם בעניין הזה. כפי שאני החמרתי במקרה של הבידוד שקיבלתי על עצמי לפני שהרשויות אמרו לי שאני חייב להיכנס לבידוד עצמי. בכל אופן, עלינו כולנו למלא אחר ההנחיות, והנה ההנחיות שבכוונתי לאשר הלילה בישיבת הממשלה. ממחר ערב החג בשעה 5 אחר הצהריים ועד יום חמישי בשעה 5 בבוקר חובה להישאר בגבולות הערים והיישובים שלכם, ואם זה בשכונות ירושלים, בתוך המתחם השכונתי. אתם מתבקשים לחגוג שביעי של פסח ואת חג המימונה בחוג המשפחתי המצומצם שנמצא איתכם עכשיו, כפי שהיה בסדר פסח. תוכלו ללכת בצאת החג לקנות מזון ותרופות ביישובכם. המאפיות ומחלקות החמץ בסופרמרקטים ייפתחו ביום חמישי לפנות בוקר, ובכל מקרה אנחנו ננחה את המשטרה למנוע התקהלויות גם בסופרמרקטים וגם במאפיות. ואני מזכיר לכם שביום המימונה, שהוא יום ה', נאסור, כפי שאנחנו אוסרים עכשיו, התקהלויות כלשהן בפארקים, בגנים, במקומות הציבוריים. אני רוצה להגיד לכם שגם לי זה יהיה חסר. זה עשרות שנים שאני חוגג יחד איתכם את שמחת המימונה, את השמחה האדירה הזאת של צבע, של מופלטות, של חגיגה יחדיו. זה מחמם את הלב וזה הפך לחג של העם כולו. אבל השנה זה חייב להיות אחרת. בחיק המשפחה, בחוג המשפחתי המצומצם. אני יודע שבצד האתגר הבריאותי, ישנו אתגר כלכלי כביר. בעבר, בשני המשברים הכלכליים הגדולים של תחילת שנות ה-2000 וסוף שנות ה-2000, הצלחתי בעזרתכם להצעיד את כלכלת ישראל להישגים עצומים. יצאנו ממשברים וישראל, כלכלת ישראל פרחה. בכוונתי יחד איתכם לעשות זאת שוב. אנחנו כבר גיבשנו את התוכנית הכלכלית, היא יצאה לדרך, הסיוע הכלכלי המיידי. אבל בימים אלה אנחנו מכינים תוכנית כלכלית ליציאה הדרגתית ואחראית מהסגר הכלכלי במשבר הקורונה. לקראת סוף השבוע נגבש החלטה סופית בממשלה על הצעדים הבאים שנוגעים גם למשק וגם למערכת החינוך. אני יודע ששני הדברים האלה מעסיקים אתכם ובצדק. ובכל מקרה, גם אם נחליט על צעדי יציאה בצורה מדורגת, הצעדים יהיו איטיים ואחראיים. אנחנו מסתכלים על הכל. מסתכלים על העצמאים, מסתכלים על העסקים, מסתכלים על המובטלים, מסתכלים על כל התשתיות שחשובות לנו בתעשייה, בשירותים, בעסקים הקטנים, בכל הדברים הללו, במעסיקים הקטנים. אנחנו מסתכלים על כולם ואנחנו מנסים לשזור יחד את התוכנית הנכונה והאחראית ליציאה מודרגת מהמשבר. אני אומר לכם מכאן שאנחנו נצא לשגרה אחרת ממה שהכרנו לפני המשבר העולמי. כי הרבה דברים השתנו. החיים השתנו, החברה במידה מסוימת, העבודה, הטכנולוגיה, כפי שקורה כבר עכשיו בכל העולם. ושוב, אני לא יכול להדגיש זאת יותר ממה שאני מדגיש.
גם אם הקורונה תהיה בנסיגה, אין ביטחון שהיא לא תחזור. הנגיף שוב עלול לתקוף. זה כבר היו דברים מעולם. ולכן צעדי הזהירות ייושמו בהדרגה בעולם ובארץ עד שימצא חיסון לקורונה. כל עוד לא נמצא חיסון לקורונה, אנחנו במציאות אחת. רק שימצא חיסון לקורונה נוכל לעבור לעולם של אתמול, לעולם של המחר, שיהיה כמו עולם של אתמול. אבל זה לא המצב כרגע. ולכן הכל ימשיך להתנהל באחריות כדי להגן על הדבר היקר ביותר שיש לנו, על החיים עצמם. במקביל אנחנו משקיעים מאמצים גדולים, כולל הערב, כולל במשך כל היום, להקים ממשלת אחדות, ואם אפשר, עוד הערב. נקווה שנצליח בכך. וגם אם הדבר לא יקרה עד חצות, ונעשה הכל מיד שאני מסיים את הדברים הללו, לקדם את זה ולסיים את זה, אנחנו נוסיף לעשות כל מאמץ להשיג את האחדות שהמדינה כל כך זקוקה לה בימים אלה. אזרחי ישראל, לפני שביעי של פסח, אני שוב מאחל לכם חג בריא, חג כשר, ובמידת האפשר חג שמח. אני מודה מעומק ליבי לצוותי הרפואה, לרופאים ולרופאות, לאחים ולאחיות, לחיילים והחיילות היקרים שלנו, לכוחות הביטחון, לכל המתנדבים שמגלים אנושיות למופת ואזרחות טובה. ביום האחרון של החג נציין את נס קריאת ים סוף, שמסמל את היכולת שלנו לבצע דברים קשים ביותר. וגם אם זה קשה כקריאת ים סוף, יחד נעבור את הקורונה ויחד ננצח אותה. תודה רבה לכם.